איזה התרגשות. שלום, אני מיכל דון, ואני בכניסה לבית של אורן גני. פעם ראשונה שהגעתי לכאן היה... הגעתי בשביל עצמי, אל אורן כמורה לטנטרה, לפני הרבה מאוד שנים. ועכשיו, בימים אלה, אני גם בעצמי מנחה סדנאות מיניות לנשים. והגעתי לשוחח עם אורן ולהיפגש איתו שוב, ואני מאוד נרגשת, ואני בטוחה שהוא יזמין אותי להסתובב בגן שלו, ושהוא כל כך אוהב. אז אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו לשיחה על אהבה ותודעה ומיניות. בואו נראה מה יש פה עוד. זאת גדלה. תראי כמה שזה חושני. אורן גני, אני הגעתי לפה, באתי אליך לפני 6 שנים בערך. נכון. עברו כל כך הרבה דברים עליי בחיים שלי, בחיים האישיים, וגם בחיים המקצועיים. ועם הזמן הגעתי למקום שבו אני בעצמי מנחה, אחרי שהייתי אצלך בסדנה ובתהליך, אני בעצמי עובדת עם נשים ועושה סדנאות של העצמה למיניות הנשית. ונראה לי הכי טבעי בעולם לבוא לדבר איתך קצת. אולי בשביל להבין מה קרה לי, להבין מה אתה עושה, ואיך, מה יכול עוד לצמוח, מה המפגש בינינו. טוב, מיכלי, איזה מרגש לפגוש אותה אחרי כל כך הרבה שנים, והכי מרגש אותי, שתלמידה שלי הופכת להיות קולגה, ושאת ממשיכה את הדרך ומעבירה את הבשורה הלאה לנשים אחרות, זה יופי. איזה כיף. איזה כיף. אני פגשתי אצלך, מה שקיבלתי כאן שינה לי את כל החיים, ויכול לשנות לכל כך הרבה אנשים עוד. את מדברת על גישה. כן. מה מצאת בגישה שלי? שהיה כל כך מבחינתך משנה. אני חושבת שמה שהשפיע עליי ואפשר לי כל כך הרבה היה הגישה החיובית, הפתיחות כלפי מיניות. האמירה הכל כך ברורה שלא שמעתי אותה לפני כן. מין זה דבר נהדר. המיניות האנושית היא דבר כל כך משמעותי וחשוב בחיים של אדם. וקדימה! תעשו אהבה, איזה דבר נפלא זה. כן, האמת היא שזה רק צד אחד של העניין. זאת אומרת, כשאנחנו הולכים לחנוך אנשים לאיזשהו נתיב שהוא לא רק מיני, אלא יש לו ממדים נוספים, בואי נקרא להם רוחניים לצורך העניין, אני לא כל כך אוהב את המילה. אז למעשה מה שאנחנו פוגשים זה בני אדם שלא חיים לגמרי בשלום עם המיניות היומיומית שלהם. כן. לכן הדגש הזה על מין זה טוב, מין זה נכון, מין זה עונג ומתנה. אבל יש כאן מעבר לזה הרבה יותר. זאת אומרת, אנשים בדרך כלל, הנושא המיני אצלם מאוד מאוד טעון, וזה בגלל התניות תרבותיות של אלפי שנים. אני לא צריך להזכיר את הנצרות שהצווה לגמרי את התרבות המערבית עם רגשות אשם ורגשות חטא לגבי המיניות. תסתכלי על הסמלים. החטא הראשוני הזה. החטא הקדמון, שאין לאן לברוח ממנו. אני אומר, תסתכלי על הסמלים של הנצרות, איש עם מסמרים בידיים, ואישה שילדה את בן האלוהים ללא מגע מיני. חלילה. אז טוב לא יוצא מזה, ועל זה גדלו דורות על דורות על דורות של אנשים בתרבות המערב, שלמעשה כל הזמן היו אחוזים ברגשות אשם. אבל לפעמים זה נראה שהמיניות כבר בסדר ומותר, וכל המדיה מלאה במסרים מאוד מאוד מיניים. איך זה מתיישב עם מה שאתה אומר? זה בסך הכל הצד השני של המטבע. אנחנו רואים היום המון פרסומות, נגיד. אוקיי. עם הרבה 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 גודש מיני. אם אתה רוצה למכור מכונית, אז עדיף שאתה תפרסם אותה עם בחורה בביקיני, ולא עם מוסכניק מוסמך.
למרות שהוא ודאי זה שיכול בהחלט להמליץ עניינית. אז מין מוכר, והשאלה היא למה מין מוכר. אבל אני אומר ככה, כשאנחנו מסתכלים על המציאות המינית שאנשים חווים, בדרך כלל, בראשה, אז היא עשויה הרבה מאוד, א', מפחדים, או הצד השני של המטבע, פנטזיה. אוקיי. עכשיו, גם פחדים וגם פנטזיות, וכאן אנחנו מגיעים אולי לממד היותר רוחני, שדיברנו עליו, הם דברים וירטואליים. זאת אומרת, לא בהכרח יש להם איזשהו קשר למה שקורה. זו מציאות שכולה בראש שלנו. והגוף בכלל לא משחק במשחק. לא הגוף ולא גם האינטראקציה האנושית. כל אחד באינטראקציה עם הפחדים שלו והפנטזיות שלו. כן, אז אם ניקח את זה טיפה הלאה, אז בנושא המיני אנחנו חיים במה שההודים מכנים מאיה, באשליה. אוקיי. ואם אנחנו רוצים באמת להתפתח דרך האפיק המיני, לא סתם ליהנות מחיי המין שלנו, אלא ליצור דרך הערוץ המיני שער לממדים גבוהים יותר, עמוקים יותר של הקיום, שער רוחני, תרצי. אזי, קודם כל, אנחנו חייבים להפסיק לחיות במאיה. זאת אומרת, באמת לראות נכוחה את המציאות המינית, במקרה זה, ולחיות אותה. ועד שאנשים לא מצליחים להגיע לשלום פנימי וחיצוני עם המיניות שלהם, אז גם אם הם נניח ילמדו טנטרה שנים ועדיין יש להם את כל העקבות שנובעות מעניינים רגשיים שדיברנו עליהם, אז האפיק של ההתפתחות שלהם יהיה מאוד חלקי ומאוד חסום. וזה בעצם היה הדבר שאני למדתי. אוקיי, ועדיין מלמד. אז נראה לי שאת אחת השיחות שאנחנו נקדיש למה זה טנטרה בעצם. כן, יש מצב. אבל מה שאני לוקחת ממה שאמרת זה שיש פחדים ויש פנטזיות, ויש את הרקע ההיסטורי ואת הסביבה שבתוכה אנחנו צומחים, וכל אלה לא מאפשרים לנו, א', לא לחוות את המיניות שלנו במלואה, וב', לא לחוות את המיניות כשער להתפתחות אישית ולהתפתחות רוחנית. אמת. אוקיי. אמת. זו בתמצית הגישה שלי. אז נראה לי שיש לנו עוד הרבה על מה לדבר, אז אנחנו נעשה את זה. נעשה את זה בשיחות נוספות, עוד ועוד. על אהבה. תודעה. ומיניות. יש לנו הצעה מעשית עבורכם. אנחנו קוראים לזה שיחה מקדימה על המשחק המקדים. אורן. כן. אנחנו בדרך כלל רואים שזוגות לא כל כך משוחחים ביניהם. לא מדברים על המיניות שלהם. פשוט לא מדברים על זה. שיחה כזאת עם שיתוף כן. מה אני אוהב, מה אני אוהבת, מה אני לא אוהב, מה אני לא אוהבת. מה אולי קשה לי? מה חסר לי? מה חסר לי? כל כך מפחדים לדבר על זה. כאשר אנחנו עושים את הדברים גלויים, אנחנו קודם כל, יש לנו שותפים לדרך. כן. ואז המיניות הופכת להיות איזשהו סוג של טקס זוגי שמחיה אותנו ומאפשר לנו לצאת למסע אולי לממדים נוספים מעבר לזה, וכמובן הרבה יותר עונג. אז דברו על המיניות שלכם, שתפו את בן הזוג, הוא נוגע בכם במקום, היא נוגעת במקומות העמוקים ביותר, דברו על הדברים האלה, בכנות, תביאו אמת למיטה, בהנאה.